אז אנחנו נתחיל, ערב טוב לכולם, ואני שמח וגאה לארח פה את אליל הילדות שלי. כל מי שבקבוצת הגיל של 40, 50 ומעלה, טל ברודי זה מותג על, ושאנחנו גדלנו. אז טל, קודם כל תודה רבה על הזמן שאתה מקדיש לנו פה עכשיו. ואני ככה קראתי, ככה ונערכתי, למרות שהרבה מהדברים גם ידעתי, ויש פה גם כל מיני שאלות של בני הנוער שאני אשאל בשמם, ואחרי זה הם גם יוכלו לשאול. קודם כל, עכשיו סיימנו את המשחק, אז זה בדיוק בצירוף מקרים ככה יצא שהסתיים משחק מול צ'סקה, שאומנם הפסדנו לצ'סקה. איך אתה מרגיש לגבי המשחק הזה, ומה עושה לך בכלל המשחקים מול צ'סקה? אני חושב בסיום של המשחק, שהבחור שבעצם עשה את סלים האחרונים, זה שחקן ששחק בגליל, שבסך הכל הוא היה שחקן בגליל עליון, והתגגל, הגיע לצ'סקה, ותראה, הוא עשה שלוש שלישיות בדיוק בסוף המשחק, מייק ג'יימס הפך לשחקן גדול בצ'סקה, ומה זה אומר לנו? אפילו שאתה מרגיש שלא הצלחת במקום אחד, זה תלוי בראש שלך, או שתיקח את זה וללכת עם הראש למטה, או שתיקח את זה ותאמין בעצמך, לעבוד יותר קשה, והוא הפך לאחד מהשחקנים כבר שנים רבות. ההגזבה שלי שמכבי מכיר אותו, ואיך נתנו לו לקלוע 25 נקודות במשחק, והקליעות האחרונות שבעצם ניצח את המשחק. אמנם של וילבקין היה טוב בסוף המשחק, אבל לשתי קבוצות חסר להם שחקנים, אין תירוצים, והפסד זה הפסד, אבל אני חושב לשתי קבוצות האלה יתחזקו. הזמן לא נעים לשחק. זאת אומרת, כל הנושא של אתה בבידוד, מותר לך רק לצאת מהבית, הולך לאימונים וחזרה. במשחקים אין קל. אין את אותו אווירה שאתה, אם אתה שחקן, שאתה אוהב לשחק פה. את האווירה שראית בצ'סקה, אפילו אולם קטן, 500 איש במשחק, אבל אתה מרגיש את זה. וגם דרך אגב, זה גם כן נקודה מאוד חשוב, שאף אחד לא חשב שאפילו יש לנו סיכוי לנצח את צ'סקה, קבוצה ששבע שחקנים עם נבחרת ברית המועצות, לא רוסיה, נבחרת ברית המועצות, שנותן ל-NBA רוב הטוב מהשחקנים מאירופה, מכל הסטלייט של המדינות של רוסיה שהיו, או המדינות שהיו, הסובייט יוניון. ובסך הכל, ב-72 ניצחו את האמריקאים באולימפיאדה, ופתאום מכבי תל אביב באים ב-77 ולשחק נגדם, אף אחד לא נתן לנו סיכוי, אבל אתה תראה, קבוצה, מדינה קטנה, נגד ברית המועצות, בעולם קטן, אבל הסוד שלנו, אני חושב, אמנם שהם היו יותר טובים מאיתנו בסך הכל, אבל אולם קטן עם 498 ישראלים, עם דגלני ישראל, ושרים אחרינו שלום עליכם ועם ישראל חי, זה הרים אותנו. והצ'סקה, בוא נגיד, אני מתוך ראש הקבוצה עם הדגל ישראל, וסרגי בלוב, שתינו הבנו את הקבוצות לאמצע המגרש, אני ראיתי שהם היו בהלם, הם היו בשוק. הם לא הבינו איפה הם הגיעו, למה ממשלת ברית המועצות הסכימו אחרי שבע שנים שהם יסחקו נגד קבוצה ישראלית. הם פחדו בגלל שצ'סקה זה קבוצה של הצבא, וכל המדריכים והיועצים של הצבא היה בסביבתנו, בסוריה, במצרים, בכל המדינות האלה שרוצים לזרוק אותנו בים. ופתאום, אחרי שבע שנים, הם הסכימו ואמרו להם, אל תשחקו לא בארץ, לא במוסקה,
תמצאו מגרש הכי קטן שאף אחד לא ייתן תשומת לב של המשחק. וזה היה את הטעות שלהם. בשנים רבות אני הייתי נפגש עם סרגי בלוב, אני מוזמן כל שנה ל-NBA All-Star Weekend. ואז היינו נפגש ב-International Box של ה-NBA. והייתי שואל אותו, אני אמרתי, איך? קודם כל הסכמת שאני הסברתי, הם הסכימו. בתנאים שלא באים למוסקווה, בתנאים שהם לא יבואו לארץ, ואולם קטן. וזה היה את הטעות שלהם, אולם קטן. קבוצה גדולה, כמו שהיו להם, הצטרכו לשחק עם אולם נורמלי. ואז ניצחנו, וזה כל רשום בהיסטוריה. אתה בעצם בא ומשחק נגד ברית המועצות עם שני כובעים, עם כובע של האמריקאי, ושל אמריקה נגד ברית המועצות, אנחנו מדברים על תקופה של אזור המלחמה הקרה, ועם הכובע של ישראלי עכשיו, זאת אומרת, עם שני כובעים שאתה נגד, ואתה משחק מול ברית המועצות, חשוב להסתכל, גם שמתי מקודם את הסרטון, שכמו שאמרת, זה לא צ'סקה שעכשיו ראינו בטלוויזיה, שזה שחקנים אמריקאים שמשחקים שם, זה עולם אחר, ואני שואל אותך פה במעבר שלך, ב-1965 אתה מגן על המכבייה, ואתה מחליט להישאר אחרי שאתה גם נבחר בדראפט של ה-NBA, איך מוותרים על חלום ה-NBA למי שגדל בארצות הברית, עוזבים את הכל ומגיעים למגרשי בלטות פה בישראל הקטנה. בתנאים שהיו בכדורסל הכי פרימיטיביות שיכול להיות. אני באתי מאוניברסיטה באילינוי, ששחקתי בליגה של הביג 10 בארצות הברית. אולם כדוסל שלנו 16,618 איש למשחק. מטוס פרטי שלחו אותנו לכל משחק. לא אוטובוס אגד עם כיסאות ברזלים שהיו אז. כשהחלטתי, יכול להבין, אני חושב יותר לפי את ההקלטה שלי, בגלל, בוא נגיד, ה-NBA, הייתי 12 בדראפט. 12 בדראפט, ב-NBA היום, אתה בין 3-4 מיליון דולר לשנה, מובטחת לשנתיים רצוף. אם אתה ממשיך ב-NBA בשנה השלישית, ורביעית זה קופץ ל-8 מיליון דולר היום לשנה. אבל התנאים שאני והשחקנים הגדולים שהלכו ל-NBA, ריק ברי, בילי קנינגהם, ריק ברי, בילי קנינגהם, ביל ברדלי, גיל גודריץ', ג'רי סלון, אלה היו את השחקנים, אנחנו ראינו את השחקנים העשרה הטובים באמריקה. אבל מה, המשכורות היו, לא, בואו נגיד ככה, אפילו, אתה לא יכול אפילו לחשבות כמו שאחרי דייוויד סטרן הגיע ל-NBA והכל השתנה. ואז בא, כשבאתי למכבי, הייתי אחרי מחנה אימון, שהיום זה הוושינגטון וויזרדס, אז קראו להם הבולטימור בולטס, ואמרתי לבעל הבית שהוא היה אי פולן, הוא נפטר, אבל בעל הבית יהודי, ואני אמרתי שאני רוצה, קיבלתי הזמנה להשתתף עם נבחרת ארצות הברית למכבי. ואז הוא אמר, אוקיי, צריך לחזור לאימונים בספטמבר, וזה היה ביולי-אוגוסט, המכביה, ואז הסתדר. וכשבאתי למכביה, זכינו במדעי הזהב, אבל מכבי כל הזמן היו איתי בכל מקום, מכבי תל אביב. היה אז שמלוק שהוא נפטר, ואז באו אליי אחרי הסיום של הסיורים בארץ עם המכביה, אחרי ההתלהבות, שהכרנו יהודים שדיברו איטלקית, ספרדית, פורטוגזית, שזה היה קצת שק בשבילנו באמריקה, לא שמענו אף שפה אז, של היהודים בחוץ מאנגלית, ובבית כנסת, בוא נגיד. ואז באו אליי נועה קליגר. נועה קליגר הוא היה עיתונאי לידיעות אחרונות הרבה שנים, והוא היה אז לפני שמעון מזרחי, היושב ראש, וזה היה בקיץ, כשבאו אליי
שמתי לב על המספרים על היד שלו, מזה שהוא היה במחנות ריכוז, וזה הזכיר לי מתוך נער בארצות הברית, שאני הגשתי חוסר עונים, כשכל הסרטים באמריקה, בתקופה ה-60-70, היו של מלחמת העולם השנייה, גיבורים היו החיילים האמריקאים, ואנחנו היהודים היו במחנות ריכוז, וראו בדיוק מה שעשו ליהודים ואת הכל. וזה הפריע לי שלא יכולתי לעשות כלום, שאני נער בארצות הברית, מה אני יכול לעשות? ואז פתאום נועה קליגר שאל אותי לקחת שנה מהחיים שלי, ולבוא לארץ. עכשיו, לנוסף לבקשה שלו, והוא אמר שתשמע, מכבי תל אביב, הקבוצה שאף פעם לא עוד שלב ראשון שגביע אירופה. המדינה במתון. אנשים לא עם חיוכים בפנים שלהם. ואם אתה בא לפה, אתה יכול אולי לשנות, להביא אותנו למקום אחר. להוסיף לזה, זה של האבא שלי, היה פה מ-1921 עד 23, הוא בא מרוסיה, פולין, והגיע לפה, הדודים שלו נסעו לאמריקה, והוא היה בצוות, הוא והסבא שלי היה מ-1921 עד 31 בארץ, והם היו בצוות שבנו את נחריים, את חברת חשמל הראשון בארץ, וגם שדה תעופה הראשונה בהרצליה. כל זה ביחד, כשבא אחד כמו נועה קליגר עם מספרים על היד שלו, ושאל אותי לבוא לארץ לשנה ולשנות, להביא את הכדוסה למקום אחר, אני הגשתי שהיה לי את היכולת לעשות את זה, ולהגיד לא, פשוט לא יכולתי להגיד לו לא. ואז צצלתי חזרה, אז אף אחד לא יכול להבין, היה לצצל חזרה במכביה ב-1965, השביעית, היה מגבעות עם חור בפנים. הסימונים קראו את זה. אתה שמת את זה ואיזה קופסה, ואתה מקבל איזה ככה, לא היה אייפונים ואינטרנט, שום דבר. אבל הבינו אותי שרגשית, אני רוצה לתת שנה לכדוסה, לעשות משהו בארץ, ואז אני אבוא חזרה. הוא שיכול להחליף אותי לקבוצה אחרת, כי גם פילדלפיה 76ers מאוד רצו שאני אשחק שם, בכלל היה חוסר שחקני חוץ. אז אני אמרתי, אני אתחייב לשנה. לפני זה אני אמרתי לעצמי, בגלל שהיה לי מאמנים טובים כל החיים שלי, ואמרו לי, תשמע טל, לפני אתה מחליט על שום דבר, אתה חוזר לאוניברסיטה, קיבלת את התואר ראשון, אתה תקבל את התואר השני שלך, ואז אם אתה שברת רגל, לא משנה מה יקרה, יש לך תמיד את התואר לגזור, ולהמשיך את החיים. ועשיתי את זה, הייתי בקשר עם מכבי, כל השנה הזו לעשות את התואר השני, ואז, כמו שהתחייבתי לנועה קליגר, אני אמרתי, אני אבוא לשנה ולראות לשנות. עכשיו, מה קרה לי בשנה הראשונה שלי, זה שנה לי את כל המחשבה בפרינות ה-NBA, בכלל, אנחנו פתאום עברנו את השלב ראשון, שחקנו במזרח אירופה, ראיתי כמה זה היה חשוב ליהודים במזרח אירופה, שסבלו באנטישמיות בתקופה ההיא. וכששחקנו במערב אירופה, לא כמו שאנטישמיות בצרפת ובבלגיה ובגרמניה, זה פחות היום מה שהיה אז, אבל ראיתי את החשיבות לקהילה היהודית, שקבוצה שיכול לבוא מהארץ ולעשות להם יום גאווה מתוך הקהילות שלהם, שיכולתו גם לשחק יפה ולהתמודד וגם לנצח. וכל זה אנחנו הגענו, אני לא יודע אם החבר'ה הסטודנטים זוכים, היה דבר משחק שנקרא נס בדלונה. מעניין אותי באמת, אני לא רואה את התמונות, אם מישהו ילט על... אני רואה שקובי זוכר, רן זוכר. רן זוכר. בסדר.
So לחבר'ה שיכול לשאול את ההורים כשאתם הולכים הביתה, אבל נס בדלונה הרים את המדינה, למה? הפסדנו 32 נקודות בספרד. ועוד פעם, אף אחד לא חשב, זה יכול לחשבות. חשבו שגמרנו בגביע אירופה למזיקות גביע. באנו חזרה לארץ, ואז לא היה טלוויזיה בעונה הראשונה שלי, כשקלטתי איזה 40 נקודות במשחק, 30 עד 40 נקודות במשחק. אפילו, אין אפילו צילום או טלוויזיה מזה שם, שלא היה אז. אבל מה? באנו חזרה, אחרי מחצית ראשונה, עברנו בארבע נקודות. עכשיו, בגלל שלמדתי פסיכולוגיה באוניברסיטה, בתואר שני, פסיכולוגיה חינוכית, אני אמרתי לקבוצה, אני אמרתי, חבר'ה, תרים את הראש, אנחנו לא צריכים 28 נקודות. אז לא היה 3 נקודות. אני אמרתי, אנחנו רק צריכים 14 סלים. אנחנו יכולים לעשות את זה. בכלל 14 זה נשמע יותר ריאלית מאשר מ-28. אז אני אמרתי, בראש זה נשמע אפשרי. ואז משה דיין, שר ביטחון דאז, נכנס לחדר הלבשה, גם נתן כמה מילים, כמה זה חשוב למדינה וזה. אז בסדר, השווינו עוד 28 נקודות, והיה 32-32. עכשיו, אז היה, לא, יורו ליג, היה פיבה, הם לא ידעו מה לעשות, אומרים, אם ככה צריך לשחק משחק שלישי, וניצחנו ב-26 נקודות. והיה אחד, נחמיה בן אברהם, אם אני נתן להם איזה שיעור היסטוריה, אבל הוא היה, אם מישהו שומע את הכדורגל מברזיל או ארגנטינה, הוא היה יותר טוב, אבל אותו סגנון. הוא היה להרים את כל המדינה. בכלל לא היה טלוויזיה, שמעו, רק היה 5,000 מקומות ביד אליהו. יד אליהו היה פתוח. מה? יד אליהו היה פתוח אז, לא היה... גם פתוח. ואז ניצחנו, והגענו לגמר למזיקות גביע שהיה כמו לא, דבר לא יאמן. עכשיו אפילו לוי אשכול, ראש הממשלה דאז, יצטרך להפעיל פרוטקציה לקבל כרטיס לבוא למשחק. בעצם שני כרטיסים עם איש ביטחון שלו. אבל זה היה קשה, דבר הכי קשה במדינה היה להשיג כדוסל או כרטיס לכדוסל. לא היה שום נפגשים בכנסת, שום חתונות, הבנות סבלו בכלל, החבר'ה הלכו, החברים שלהם הלכו למשחקי כדוסל, לא בבתי קונו היו ריקים ביום חמישי. המדינה הפכה מכדורגל למדינה שפתאום, בגלל ההישגים, הלכנו עד הגמר שמזיקות גביע אירופה, ניצחנו בבית נקודה אחת נגד קבוצה טובה איטלקית. האיטלקים היו את הליגה הכי טובה באירופה, היום זה ספרד. אבל... איגניס ורזה אז, כן. ואז באיטליה הפסדנו 10 נקודות, אבל בשביל מדינת ישראל הגיע לגמר מזיקות גביע, אחרי לא עברו אף פעם שלב ראשון של גביע אירופה, היה מדהים. עכשיו, זה נתן ביטחון לעוד ספורטאים לחשוב, רגע, אולי בכדוסל הם עשו את זה, אולי אנחנו יכולים לעשות את זה, גם בג'ודו, גם בשחייה, גם בגלשני רוח. זה נתן רוח לכל הספורט שלנו. בגלל שהייתי חלק מזה, אני החלטתי לבוא לשנה שנייה. השנה השנייה, בגלל החיים, ה-social life, הנפגשים עם האנשים, יושבים בבתי קפה, ואז הייתי רווק פה, אם בארצות הברית הייתי רואה איזה בחורה יפה, הסיכוי שאף פעם אתה לא תראה אותה, היא תעבור את הרחוב בניו יורק, היא תלך חזרה לקליפורניה, לקולורדו, אתה לא יכול לראות אותה. פה בארץ, ישבתי בית קפה, היה רוול ברחוב דיזנגורף, אחד יפה עובר, פתאום מישהו אומר, אני מכיר אותה, השני אומר, אל תדאג, היא תעבור מחר, אתה יכול להכיר אותו מחר.
זה היה מדהים, אני אף פעם לא הייתי בסיטואציה הזאת. ובכל מקרה, ה-social life, החיים החברתי, היה מאוד מאוד מתאים לי. בארצות הברית הייתי נוסע שעה וחצי לאטלנטיק סיטי בניו ג'רזי מהבית שלי, פתאום מתחיל גשם והצלחנו לנסוע חזרה שעה וחצי. פה היינו 10 דקות מחוף הים. זה הכל, הכל התחיל להסתדר לי יפה. עכשיו, אחרי שנה שנייה, גם כן היה הישגים, היה כדוסל, נכנס למוח עם ה-DNA של האנשים בארץ, אבל אחרי שנה שנייה קיבלתי צו גיוס לצבא ארצות הברית. עכשיו, לחבר'ה הצעירים, אתם צריכים להבין, אתם תגיע לחיים בבית צומתים או צומתות, אני לא... צומתים. בית צומתים, אני חושב, שאתם צריכים להחליט, אבל יש אחריות. אני אמרתי, נולדתי בארצות הברית, חינכתי בארצות הברית, משפחה שלי באמריקה, החברים שלי באמריקה, מיד לא חשבתי פעמיים, שלחו אותי לבדיקות רפואיות באיטליה, בבסיס צבאי באיטליה, אני אמרתי, אני אעשה את שנתיים לקחת סיכון, זה היה בדיוק ארצות הברית, במלחמת וייטנאם, שאיבדנו 52,000 חיילים בווייטנאם, אבל אני אמרתי, אם אני רוצה לעלות לארץ, שאחרי כל מה שקרה לי בשנתיים הראשונות, אני אמרתי, אני אמלא את ההתחייבות שלי, ואז אני בא חזרה, כי עולה חדש. והיה לי את המזל שסיימתי שנתיים בצבא ארצות הברית, ובאתי חזרה, עולה חדש, בשנת 70. עכשיו, בקשר לשאלה, מה ששאלת אותי, יובל, לגבי נבחרת ארצות, לגבי ארצות הברית, לגבי ישראל, ושחקנו נגד צסקה. בזמן שהייתי בצבא ארצות הברית, הוציא אותי לשחק עם נבחרת ארצות הברית לאליפות העולם, ב-70. אז בילי וולטן, שהוא נבחר ל-NBA, השחקן המצטיין, כשפורטלנד ניצחו ב-NBA, אנחנו היינו באותו קבוצה, ואנחנו ניצחנו את הרוסים באליפות העולם. הפסדנו ליוגוסלביה, שהיה קבוצה טובה, אבל זה בגלל שהחבר'ה שלנו חשבו שאין כדוסל בחוץ מאמריקה, והם זלזלו באותו לילה לפני המשחקים ששחקנו, והם חשבו הכל בטוח. אין בטוח בספורט, אתה צריך להכין את עצמך ולעשות את זה נכון, וכמו שהפסדנו נגדם, ובאמה ניצחנו את הרוסים, אבל ההתרגשות לנצח את ברית המעצות היה הרבה יותר גדול עם מכבי, מה שהיה לי עם ארצות הברית. בכלל בארצות הברית חשבנו שאנחנו מנצחים אותם לפני שחקנו נגדם, זה לא היה בשבילנו, היה לנו אחד שעלה לבוסטון סלטיקס, דרניאל הילמן הלך לאינדיאנה פייסרס, עוד אחד הלך לבוסטון, בפלו בניו יורק, שהיה להם קבוצה ב-NBA דאז, היה לנו שחקנים ברמת של ה-NBA, אחרי הם סיימו את הצבא. So, המחשבה שלנו שאנחנו צריכים לנצח אותם בהומיקרי, so, לא היה את ההתרגשות שניצחנו את ברית המעצות, לא כמו לשחק עם ישראל את ההתרגשות, so, זה היה את ההבדל גדול. אפילו גמלסקי, גמלסקי היה את המאמן של צסקה, הוא נבחר בהול הפיים דרך אגב בארצות הברית, והוא בא אליי בכלל, הוא ראה שאני משחק עם מזוזה, אז היה מותר לשחק, אז אף אחד לא לבש ילומים באוזניים שחקנים כמו שהיום ב-NBA, אבל אז היה, so, הם אמרו בשרשרות, הם נתנו לשחק, so, שחקתי עם מזוזה, הייתי גאה שאני יהודי, ואז הוא בא אליי, גמלסקי, הוא שאל אותי, tell me, you're a Jewish boy? בדיוק כשאני אמרתי ככה, כן, אז ה-KGB לחו אותו שם והגזיר אותו לספסל שלו.
אבל בכל מקרה, לגבי לנצח את צסקה, זה היה גדול יותר מתוך נבחרת ישראל, או מתוך מכבי תל אביב, כמו לנצח אותם עם אליפות העולם, שגם דרך אגב היה בבלגרד, ביוגוסלביה, אז, דאז יוגוסלביה. איך עושים את ההתאמה? יש פה הרבה בני נוער שהולכים לצבא בשנה הקרובה, והם באים ממקום מסוים, עם מנטליות מסוימת, והולכים להגיע למקומות עם מנטליות שונה לגמרי. זה בדיוק מה שאתה עשית. אתה באת מארצות הברית, מעולם כדורסל אחר, אל עולם כדורסל ישן, עם תנאים גרועים מאוד. איך עושים את האג'אסטמנט הזה מהרמה, מהמולדת הכדורסל, לישראל של 1965-6? בוא נגיד ככה. לדעתי, אם אלה מפה איתנו עכשיו, מישהו שבא מרקע של ספורט, הוא יותר קל. עכשיו, מישהו שבא עם משפחה שהמשמעת בבית היה חזק מאוד, יחיה יותר קל. עכשיו, בגלל שאתה בא לרקע בספורט, כשאתה הולך לצבא, אתה כבר יודע שאתה צריך, אתה יודע, אתה צריך למלות את ההתחייבות שלך, אתה צריך לראש, ליהנות ממשהו שאתה לומד, ולחיות גאה, אתה יכול לשרת את המדינה, מה שאתה עושה, אבל מה, זה חלק מהעניין, אתה צריך לקבל את זה, מישהו ספורטאי יותר קל לו, בכלל יש לו את המשמעת מהבסיס של ספורט, כשהמאמן אומר, תתחיל לרוץ קילומטר פה, קילומטר שם, ואתה עייב ואתה יודע, אתה לא יכול להפסיק. זה כמו ללכת לצבא. אתה בא למשחקים, אתה הפסדת, התביישת, אתה לא שחקת טוב, את היומים הרע. יש ימים אלה גם בצבא. So, אתה מסתכל בבחינותך, שכשאתה מסיים את הצבא, על הרקורד שלך, אתה עשית משהו, אתה גאווה, הגאווה מה שאתה עשית. אתה השתתפת, אפילו לא משנה את התפקיד, משהו מלית, אבל מלית את זה. כמו שאני לקחתי סיכון כש-58,000 חיילים בווייטנאם נהרגו שם, אבל אני אמרתי, אני צריך למלות את ההתחייבות שלי. והראש שלי היה לעשות את זה הטוב יותר, על כל דבר, כל יום מה שאני עובר. אתה יודע מה? אני עד היום אני יכול להשאיר לך מה ששרתי כל בוקר של הדריל סארג'נט. הדריל סארג'נט זה... תרגילי סדר. אבל יש לך בן אדם שצועק עליך כל הזמן, וכל בוקר הנה קם, ואני אומר, I want to be an airborne ranger, I want to go to Vietnam, I want to be an airborne ranger, I want to kill the Viet Cong, כל בוקר בריצות, בחליכות, בגשם, בשלג, ואת הכל. אז הנשק שלנו היה M16. פה כשבאתי לעשות את הצבא, השתמשו את AK-47 בתקופה ההיא, אבל ככה זה היה, איך אומרים, לקחתי את זה, זה חלק מהחיים שלך, לא מישהו הולך להתנגד, הוא נכנס לראש שלו לא נכון, אתה צריך להשתמש את זה, ראש חיובי ולחיות גאה שאתה משרת. You know, איך הרי זה, כשאתה מסיים את הצבא ואוכים אחורה, אתה מחייך את כל מה שאתה עברת, ויש לך חבר'ה שאתה נפגשת, והפכתם לאחים, הכי חזק שיכול להיות, את הדבק הזה, שעברתם את תגובה הקשר בחיים שלכם, שעשה את החיים אחרי הצבא הכי קל שיכול להיות. מה שאתה צריך להתמודד אחרי זה, זה כבר, איך אומרים, גלידה ליחס למה שאתה עובר. So, אני אומר, זה הכל בראש. You know, צריך להיות... אתה מדהים לשמוע אותך, אתה אומר הכל בראש, ואני רוצה לקחת את זה הלאה לצד המנטלי. אתה בא מקבוצה ישראלית
שחוץ מהגמר מחזיקות גביע, באמת נבנתה לאט לאט, אבל לא באה עם מסורת ומורשת. בעצם אתם יצרתם את זה, ב-77, שמה שזכיתם בגביע, בעצם יצרתם מורשת חדשה, ומאז מכבי, בעיקר מאז, הייתה שם דבר באירופה, יחד עם ריאל מדריד ועוד. מבחינה מנטלית, אילן שואל, ויש עוד ילדים ששואלים, איך מתמודדים עם הלחץ? עם הלחץ שאתה בא למשחקים, גם בווירטון, כל האריק זאבי תיאר את זה, כל העולם מלא ישראלים, זה מצד אחד דוחף, אבל זה גם לחץ אדיר. איך התמודדת עם הלחץ במאני טיים? קודם כל, אתה יכול להתמודד עם הלחץ, אם אתה מאמין בעצמך, שעשית את המקסימום להגיע להנקודה שיש לך כל הלחץ. אם אתה מאמין שוויתרת על איזה יציאה שהחבר'ה אמרו יום לפני המשחק, לדוגמה, בוא נצא, יש לנו איזה מנגל או משהו נקרא, בים או משהו עם כל החבר'ה, you know, הוא הולך לסרט עם החברה, הוא שרוצים ללכת לפיקניק, הוא ללכת לאיזה הופעה. אתה צריך את המשמעת העצמית לוותר על דברים, אם אתה רוצה לחיות הכי טוב. אם השקעת, למדת את היסודות, למדת את העקרונות, ואתה מרגיש שאתה הכנת את המצב הכי טוב, אפילו שזה לא הלך, אתה בעצמך מסתדר עם עצמך. אפילו אולי אחרים יגידו, מביא את זה לכדוסל, אפילו שאתה בעצמך לפעמים יודע שאתה יודע אתה יכול לעשות יותר טוב, אחרים יודד אותך להגיד, תשמע, היית בסדר, בסדר, ואתה יודע שהיית לא בסדר, אבא מה? בדרך כלל אנשים מוכבים להגיד שאתה לא היית טוב, אפילו בוודאי אם אתה קורא את העיתון. אז אם אתה לא היית טוב ואתה קורא את העיתון וזה עושה לך יותר רע, הוא שאתה רואה חברים כועסים עליך שפספסת איזה קליעה וזה, אבל אם אתה יודע שאתה עשית את המקסימום, אף אחד לא יכול לנצח אותך. זה אותו דבר, אם אתה הולך לצבא, אתה לומד את העקרונות, אתה לומד את הנשקים, אתה נולד את התרגלים ואת הפיקודות, אף אחד לא, אתה עשית את המקסימום, זה משהו ש... כל בן אדם צריך לדרוש מעצמו, ואז מסביב זה לא משנה, זאת אומרת, המשבר צריך להיות הרבה פחות, זה באמריקה אומרים, thank God it's Friday, תודה לאל זה יום שישי, בגלל יום שבת זה מחר, אז זה יום אחר, והנוצרים אומרים יום ראשון, אבל עברת משבר, בסדר, תחשוב מה בעצמך רוצה, הביקורת הכי קשה זה הביקורת עצמי, הביקורת עצמי זה הכי קשה, מה עשית לא טוב? היום יש וידאו, יש סרטים, יש מאמן, יש מדריך, הוא יכול להגיד, אבל לפעמים לא נעים לשמוע, אבל צריך לחשוב איך ללכת קדימה, אל תישאר עם הראש למטה. הזכרת את ההפסד בגמר מחזיקות גביע לאיניס ורזה, איך מתמודדים עם הפסדים, עם כישלונות? מה אתה היית אומר לעצמך, איך אתה מרים את עצמך לקראת הדבר הבא? איך, לגבי איניס ורזה, זה קודם כל הם היו קבוצה טובה מאוד. זה לא, אם אתה הפסד, כשאתה מפסיד לקבוצה פחות טובה ממך, אז יש לך בעיה בך. אז אתה מסתכל איזה טעויות עשו, מי עשה את הטעויות ואת הכל. אבל אם אתה מפסיד לקבוצה יותר טובה, אז פחות יותר אתה יכול להסתדר. אבל ביקורת עצמית זה הכי קשה. ואיך יוצאים מהמשבר, כמו שאף אחד לא חשב שאנחנו יכולים לנצח את צסקה, האיטלקים כשניצחנו אותם ב-77 אחרי צסקה,
הפסדנו פעמיים בהפרש גדול בעונה רגילה. עוד פעם, לא חשבו שאנחנו יכולים לנצח. ואז ניצחנו נקודה אחת, 78-77. והיה לי עוד נקודה מבנה, שכשאני בגיל שלי, 77, אני מסתכל אחורה, ואני יכול לישון טוב מאוד בלילה, בכלל היה לי כמה הקלטות בחיים שלי, כשהייתי בצומת, שאני גאה שהחלטתי לא לפי הזרם, לפי מה שאני חשבתי בלב זה נכון, ולא לפי לחץ חברתי וסביבתי. בעצם, אם היית ב-NBA, היית עוד שחקן NBA, בעצם קיבלת החלטה, ובסופו של דבר, עשית משהו יוצא דופן, שלא הרבה אנשים, לא הרבה שחקנים יכלו לעשות. נכון, אבל כמו שאני אמרתי, את התנאים ששחקנים ב-NBA בתקופה ההיא, זה לא כמו שהציעו לי $3-4 מיליון של היום. כן, היה יותר קל לקבל את ההחלטה. זה היה קצת שונה, אבל גם בגלל הנושא של אבא שלי, את נועה קליגר, זה שהוא בא מהמחנות ריכוז, שהוא היה דברים שנתן לי משקל להחליט, זה פשוט נתן משקל לפי מה היה ה-NBA בתקופה ההיא. דיברנו על המשחק מול צ'סקה, ובסוף המשחק אתה בא ואומר לאלכס גלעדי את המשפט הגדול של אנחנו במפה ואנחנו נשארים במפה, לא רק בספורט, בהכל. זה משפט שאתה הכנת מראש? זה משפט שבא לך בספונטניות? ואיך אתה בעצם הבאת אותו בספונטניות או בתכנון מראש? אם אתם ראיתם מה שהיה את האווירה במגרש, וראיתי את הסוף הסרט, אתם ראיתם. אם אתה היית בעולם הקטן הזה, ושמעתם את הגאווה של הקהל שלנו, עם כולם עם דגלני ישראל, ועם ישראל חי, ואתה מתוך זה, ומראים אותך על הכתפיים, ושמפניו על המגרש, וכשאלכס גלעדי שאלו, אותי, זה צריך לזכור, אנחנו רק היינו 30 שנה אחרי הקמת המדינה, וכל נסיעה שלנו, כל נסיעה שלנו בעיתונות, עיתונות איטליה, ספרד, גרמניה, כל מקום, אף פעם לא שמו דגל ישראל, או מפת ישראל כמו שהיא. תמיד שמו אותנו בכל מיני צורות, וזה לא, אולי זה היה בראש שלי. אבל בגלל הלחץ בעולם הזה לא להכיר את ההישגים שלנו, את מלחמת ששת הימים שהייתי פה, לא עזבתי כשאמרו שאזרחות אמריקאים צריך לעזוב את המדינה, אחרי שנה לא יכולתי לעזוב, אני הייתי עם איזה יחידה במודיעין, ביער מודיעין, ואז שחקנו ספורט עד שהחבר'ה יסתכלו לעלות לירושלים, ואז המלחמה התחילו, ואז הייתי בירושלים ושמעתי את המורדרס, לא רק, כמו רקטות, זה מורדרס. מרגמות. מרגמות, מרגמות. הייתי עם אבא של גור בן דוד, אסיאל בן דוד, מרשות הספורט, פתאום ליד גשר מנדלבאום, פתאום לא כל הזמן אלה, אבל זהו שהגאווה הזה, כששאל אותי, כל ההתרגשות הזה נתן את ההתפרצות, מה שאני הרגשתי, שכל אלה שהסתכלו עלינו ככלום, ככלום, שכאילו אנחנו לא קיימים, ועוד נגד הרוסים, שהם היו את היועצים שכל הצוות אחרינו, ופה אנחנו ניצחנו אותם, נבחרת ברית המעצות. וזה שניצחנו אותם, זה גם היה פעם ראשונה שהם אכלו ארוחת ערב איתנו אחרי המשחק. אף פעם לא דיברו איתנו, ופתאום ניצחנו אותם כספורטאים, הם לא יוכלו לסרב.
אם הם היו לנצח אותנו, יכול להיות שהם לא היו לעשות ארוחת ערב משותף. אבל זה שניצחנו, הם כספורטאים, התביישו לא להגיע כאילו הם כועסים, זה דחף אותם לעשות את הקשר הזה. So, בין ההתרגשות זה בא. עכשיו, אחרי צסקה, אנחנו עלינו לגמר נגד איגניס פרזה, ופה בא ההקלטה בצומת הזה. יומיים לפני מכבי עומד לצאת לבלגרד, ופתאום קיבלתי טלפון שאבא שלי היה לו התקף לב, הוא בטיפול נמרץ בארצות הברית. 10 שנים אני בארץ, באתי עם המטרה להביא את הקבוצה לגמר גביע אירופה ולקחת את גביע אירופה, וקיבלתי את ההודעה הזה מהשגרירות האמריקאי, ואני בצומת. ידעתי בלב שלי, אני חייב לחזור לארצות הברית ולראות מה קורה עם האבא שלי. הלחץ זה, יו, אנחנו הולכים על גמר גביע אירופה. זה בשביל זה באת לארץ. ואני גאה שהחלטתי ללכת חזרה ולראות עם האבא שלי בסדר. עכשיו, מה קורה בגלל שעשיתי את ההקלטה הנכונה? שבאתי לניו ג'רזי, ואחרי יום הרופא ראה שפתח את העיניים את האבא, וכאילו, מה אתה עושה פה, טל? אתה צריך להיות שם עם הכדורסל. שאלתי את הרופא, הוא אמר לי, אני יכול לחזור. כשבאתי לסטייט תעופה, JFK, באתי לדלפק של יוגוסלביאן איירליינס, הבנות שם אומרים, אין לך כרטיס פה ומטוס מלא. אני אמרתי, מה? אני צריך להגיע לבלגרד. הם לא ידעו מה בלגרד, לא ידעו מה גביע אירופה, שום דבר. אני פיקשתי את המנחל תחנה. מזלי, המנחל תחנה ראו כשלפני הגמר אליפות העולם להגיע לבלגרד, שחקנו נגד קובה וצ'כוסלובקיה לא בסרייבו, אני חושב זה היה סרייבו, או היה בלובליאנה, לובליאנה. והוא זכר אותי שזכיתי בשחקן המצטיין בטורניר הזה, ואני אמרתי, תשמע, I have to get to Belgrade. הוא ידע שיש את אליפות העולם נגד מכבי, את גביע אירופה נגד, לא איגניס פרזה, מובל ג'ירג'י פרזה. לקח אותי בלי כרטיס, הביא אותי ישר ככה להמטוס, שם אותי על המטוס. לא שאלתי, אבל אמרו זה הטוס מלא, לא שאלתי אותו אם הם הרידו מישהו, מה בדיוק עשה. שם אותי ביוגוסלביאן איירליינס, שהגעתי למשחק להספיק לעשות איזה חצי אימון, וערמתי את הגביע אירופה, וזכינו. אני אומר, אלוהים נתן לי פרס שעשיתי הקלטה נכונה. איך עושים את המעבר, אני זוכר את זה בתור ילד, אני הייתי אז בן 13, כל המדינה השתוללה, זה צריך להבין, מי שפה צעיר לא מבין את זה, שמכבי תל אביב הייתה הקבוצה של המדינה אז, וזה לא כמו שהיום יש הרבה שידורי ספורט, בערוץ הספורט אתה לא יודע מה לבחור, אתה רואה את הגמר NBA, אתה רואה את הכל, אז היה יום חמישי קדוש, ומכבי מנצחת את צ'סקה, כולם קופצים למים בכיכר מלכי ישראל, ואחרי השיא הזה, שאתם עשיתם את הבלתי יאומן, צריך עכשיו לבנות את עצמך מחדש, לקראת השיא החדש, איך אחרי C1, יש פה בני נוער שהולכים לגיבושים, לצבא, למיון, ליחידות מובחרות, אחרי שאתה עובר C1, איך אתה עכשיו בונה את עצמך ל-C חדש? וגם אם תוכל להתייחס למאמנים שליוו אותך, וביניהם רלף הגדול, זיכרונו לברכה. אני אגיד לך, זה יותר קל מה שזה קשה. הקשה זה לפרוש. הקשה זה כשאתה שחקן ואתה חייב לפרוש. עכשיו, לפרוס זה הדבר הכי קשה לספורטאי. להמשיך הלאה, אחרי צבא, אחרי
קרייר של ספורט הוא לדעתי יותר קל, בכלל אתה לומד ולהתמודד. אם אתה לומד ולהתמודד, עסקים, יש ups and downs, חיים המשפחה, יש למעלה למטה, כל המיני מצבים. אתה לומד לחיות מוזן. בספורט אתה לומד לא להתרגש ולסמוך יותר מדי, וגם אל תתעזב בימים הפחות טובים יותר מדי. תסתכל תמיד עם חיוביות איך לעשות קדימה טוב. עכשיו, לכל עסקים, לכל משפחה, יש את הימים האלה, כמו שיש חיים, ובצבא, וגם בספורט. So, אני חושב שהוא יותר קל משהו מקשה בכלל. אתה למדת, בצבא אתה מקבל את המשמעת שאחרי זה אתה יכול, you know, להתמודד עם כל דבר בחיים. אתה מתחזק. אם אתה עובר את כל התרגלים, את כל האימונים, ובחיים יהיה יותר קל. בכלל אתה עברת את קשה. ואתה מתמודד עם היומים שמשבר, משבר בעסק. ובעסקים יש הרבה יומי, you know, שאתה נשברת בדברים האלה, אבל צריך להתחזק וללכת קדימה, להאמין בעצמך שאתה יכול לעשות את זה. אני אומר, זה כל כך פשוט שאתה מסתכל בקוס, אם זה חצי ריק או חצי מלא, you know, זה הדבר הכי פשוט יכול להיות שמסביר איך להתמודד. לפרוש, אתה צריך להבין, אני הבנתי כשאחרי גביע אירופה, עשיתי משהו שהיה לי את המטרות, וכל הכלים שלמדתי עד אז נתן לי לעבור להישגים. לעבור לעזור בהסברה. אני ב-77, אני יותר עסוק היום ממשהו שהיה שניחלתי עסק. למה? ניחלתי עסק, יש לך עובדים, יש לך מס הכנסה, ביטוח לאומי, מס ערך מוסף, יש לך לגבות כסף, יש לך גם כן למכור. היום אני מתעסק נגד שנאת היהודים באוניברסיטות. אני נגד מלחמה, נגד את כל הנושא של boycotts, divestment sanctions, BDS באוניברסיטות, את כל הנושא של אנטישמיות, נלחם, ואז אני יוצא לעולם, כשגריר לרצון טוב, אם אני מדבר לפני African Americans, אני מדבר לפני נוצרים, כל הזרמים של היהודים, אני מתמודד על הקמפסים, ו... זאת אומרת, מתוך זה וגם מתעסק עם עסקים, אני קם בבוקר, 6:30, 7, אני מדבר וואטסאפ, כשמדברים עם סין, משתמשים וויצ'אט. אני מדבר עם וויצ'אט עם הסינים. באמצע היום, היום עם, you know, איך לא להיכנס למשבר כשאתה 24 שעות כמעט בבית, אתה צריך לחיות עסוק בראש. אז אני אומר, באמצע היום אני הרבה בזום. אתה רואה שאנחנו בזום, זה כמעט 11 בלילה. אבל הייתי בזום גם היום, לגבי כל ההסכם של אברהם אקורד. אני מדבר עם אבו דאבי, אני מדבר עם דובאי. ותתפלא, אני מאוד מתפלא שהחבר'ה האלה אין להם שנאה לגבי מדינת ישראל. הם דווקא רוצים שהסכם הזה יצא טוב לפועל, שפתאום יש דברים חדשים. So, אני מנסה עכשיו לארגן איזה unity tournament בכדורסל באבו דאבי, בחריין, ישראל וארצות הברית, לעשות אברהם אקורד דרך כדורסל עם נוער, בנות ובנים. So, יש המון דברים שאתה תמצא לחיות עסוק. אני גם יושב ראש בני הרצליה, אני יושב בבורד הדירקטורס מכבי תל אביב, אני מתעסק עם מכבי עולמי לקראת המכבי הבא שנדחה לעוד שנה אחרי האולימפיאדה,
אתה בעצם לא פרשת אף פעם, בואו נגיד את האמת. לא, אני, איך אומרים, החיים זה נלחמה עם עצמך, הוא שאתה רוצה לחיות מדוכה ולשים עם הראש למטה, הוא תמצא את הדרך החוצה. אני יושב ראש גם של הרוח הישראלית, שאנחנו מהציבור הישראלית, אנחנו מגייסים כסף לילדים בסיכון, בכפר נוער. מדהים. שעיריות, הם באים לכפר נוער, ילדים, מקבלים בית חם, ואז מסתדרים עם המשפחות, לפעמים ילדים עם משפחות, הרבה ילדים בבית, אבל אני, זה נותן לי סיפוק, שאם בן אדם מוצא את זה, מה נותן לו סיפוק, לנוסף לדבר העיקרית שלו, הוא יכול לעבור את היומים האלה. אני יודע כמה... אני לא יודע אם כולם יודעים, אבל אתה קיבלת את פרס ישראל, על תרומה מיוחדת לחברה ולמדינה, וגם פה, זה מדהים לראות שאתה קיבלת את הפרס, אבל אתה לא עוצר לרגע, אתה כל הזמן ממשיך בנתינה ובעשייה, וזה פשוט מעורר השראה, כל הכבוד לך. אני אגיד, קיבלתי את הפרס, אני הייתי הכי צעיר, בגיל 34, וכשקראו לי לבמה, אני הזכתי, בדרך כלל כל האנשים האלה היו ב-70, 80, 90, היה לי אחד ביד, בן יהודה, וקראו לי את השם, אמרתי, אני לא יכולתי ללכת, אם היא עוזב אותו, הוא היה לי פול. אבל היה מאוד מאוד מקובד את האירוע בירושלים, אבל זה נתן לי לא לשבת על הפרס הזה, אבל הפרס הזה זה היה בשבילי, אומר שאני צריך להמשיך הלאה ולעשות. You know, ותמיד כשבן אדם ש... You know, כשהוא עסוק, זה טוב לחיות עסוק עם דברים חיובים, you know, וזה עוזר לך גם כן, אני אומר, בימים שהם קשים, you know, זה, היום זה באמת יומים קשים, רוב מהעצמאים אין הכנסה, אבל אני עסוק בדברים, שאני שוכח מהדברים הפחות טובים, ומסתכל על הדברים שעושה לי שמח ככה, you know, זה... אני רוצה קודם כל לאפשר למישהו מהאורחים היקרים שנמצאים פה לשאול שאלות תכף, אני רק אשאל אותך עוד שאלה אחת, ולפני זה אני רוצה להגיד גם תודה לורד שבזכותה הגעתי אליך ואפשרה את השיחה, אז ורד המון המון תודה לך, ואני רוצה לשאול אותך באמת, אחד הדברים המשמעותיים, למדת תואר ראשון וגם שני בחינוך, חינוך גופני ותואר שני פסיכולוגיה חינוכית, כשאנחנו מדברים על מאמנים ועל מחנכים ועל קואוצ'ים, בעצם מי המאמנים שהשפיעו עליך, ופה גם אולי קרדיט גם לרלף קליין, שגם העביר לכם את האמונה, אמונה שאפשר לנצח, אז מי האנשים שהשפיעו עליך, ואחר כך כמה שאלות של האורחים. המאמן שבבית ספר תיכון שלי, הוא... השפיע הכי הרבה בכלל, בארצות הברית, למה יש את התנאים ומתקנים לספורט בכלל? ספורט זה חינוך. ספורט זה מישהו עולה למגרש, רואים מי זה הבן אדם, אם הוא עצבני, אם הוא צועק על החברים שלו במקום לעודד, אומרים, יש שרשרת, כמו בספורט, יש גם בצבא, אתה הכי טוב, כמו הכי חלש אצלך, והחבר'ה האחרים לא צריך להוריד לו, הם צריכים להעלות אותו, לעבוד איתו, שיחיה דבק בין כולם, השרשרת שיחיה חזק. וכשהייתי בבית ספר תיכון, ואני אתייחס לזה ליחס, איך אתה אמרת, איך אתה מרגיש אחרי הניצחונות, ומשהו שאתה באמת בשיא, you know, בהתרגשות ותקו, המאמן, בבית ספר תיכון למד אותנו שחבר'ה, כולכם הייתם כוכבים שלפני באתם עליו בחטיבת ביניים, הייתם כוכבים בתיכון, ואז הוא אמר, תמיד תזכור, אתם תכירו את אותו אנשים בדרך שאתם עולים על הסולם, כמו שאתה תכיר אותו בדרך ירידת של הסולם.
וזה היה את המפתח שלי בכל החיים, להסתכל בכל אחד בארבע עיניים, כל אחד שווה, תתייחס לבן אדם, תתייחס לקבוצות, שאנחנו היינו לנצח את קבוצות בהפרשים גדולים, ותמיד היה לנו לפעמים כמה שחקנים שרצו לעשות כל מיני, אחרי הגב, בין הרגליים, כל מיני דברים לבייש, ואני אמרתי להם להפסיק, you know, זה לא מקובד לתת את היריב, את ההרגשה הזה, מספיק שאנחנו מנצחים בהפרש גדול, לא צריך לעשות לו איזה מין הרגשה יותר גרוע מזה. לא so להשפיל אותו. So, הוא היה בן אדם לא רק מאמן כדורסל טוב, הוא היה חינוך, בחינוך טוב. וזה היה דבר, אני חושב, זה היה איתי בכל החיים שלי בקרייר. אם זה היה בבית ספר תיכון, מ3,000 איש היו בכל משחק כבר בתיכון, ולאילינוי, שאמרתי, 16,618 איש לכל משחק, תזמור את התנאים הכי טובים שיכול להיות, אבל, וגם המשחקים בטלוויזיה בכל מידל אמריקה. So זה, אני אומר, את הבסיס נתן לי להצליח. עכשיו, גם באוניברסיטה, החלק מכל שחקן, המאמנים אחרי העונה, היו לזרוק אותנו החוצה לדבר בכל הטקס של חלוקת פרסים בבתי ספר תיכון, על מה זה לחיות ספורטאי. וכל אחד מאיתנו, מילא יכול לשחק כדורסל, אבל מה, לדבר לפני 500 איש בטקס סיום של בית ספר? זה גם, אני מודה להם שם, בכלל זה הכינו אותי. You know, הכינו אותי לעתיד. So, לפעמים, הדברים שנראים לך קשה, תקבל את זה, בכלל זה יעזור לך הדברים לעשות לך יותר קל, יותר מאוחר בחיים. לפני הקורונה הייתי בקליפורניה, דברתי לפני 1,000 איש, בקרן קיימת פה בארץ, באמריקה, קוראים לזה JNF, Jewish National Fund. וזה היה ארוחת ערב לגייס כסף בשביל דרום הארץ וצפון הארץ, מבני נצרים ויישובים, ליד גבול מצרים ועזה, עד תושיך המעלות, איפה יש את הפארק המים, בבאר שבע יש את הפארק המים, האמפלתיאטר, את עיר עתיקה, so, זה בא מהאירועים באמריקה. So, דברתי שם, לא הפריע לי לדבר לפני 1,000 איש, דברתי באנגלית, זה היה יותר קל, אבל בשבילי, אבל מה, זה, you know, בגלל החכנה היה קשה, כל אחד מאיתנו היו, מה זה בפחד שלבוא, היינו שחקנים, שחקנו לפני 16,000 איש, אבל פחדנו לבוא לדבר לפני 500 איש. Yeah. אבל זה שהם זרקו, לא זרקו אותנו, אבל דחף אותנו, וזה חלק מלחיות שחקן באוניברסיטה, ללכת החוצה ולדבר, זה היה קשה, אבל בגלל זה היה קשה, זה יותר בחיים, היה יותר קל. מעולה. שאלות, מי רוצה לשאול את טל היקר? קובי. אני ממש אשמח. קודם כל תודה טל עבור השיחה המרתקת, בטח אחרי ערב כזה מול צ'סקה מוסקבה, זה בכלל סמלי, אם רק היום נצחים זה היה מושלם. שאלה אחת, אני שמעתי אותך בהרבה פורומים מדבר, ואתה מדבר בנוסטלגיה על התקופה ההיא, וזה באמת היה נוסטלגיה, נוסטלגיה של חלק שודר, ואם זה שודר, אז זה שודר בערוץ אחד, וזה היה מדורת השבט. והיום שהכסף מדבר ואנחנו רואים את הפערים בין הקבוצות גם בכדורגל וגם בכדורסל שבעצם כבר קשה, הרבה יותר קשה לנצח כי הפערים בכסף הם גדולים, האם אתה חושב שהתקופה הנוסטלגית הזאת יכולה להימשך או שזה רק מאני טוקס? תשמע, מאני טוקס אין לה מה להגיד בכלל, שחקנים הם לא בדיוק לפעמים מחליטים, עורך דין הוא הסוכן שלהם בדרך כלל מחליט. אבל מה שאני יכול להגיד לך,
היה לנו עד עכשיו 800 African American ball players, זאת אומרת מאמריקאים שחורים שבאו לארץ לשחק, ואחד כתב ספר מקנדה. כל אחד אמר שאפילו שהוא היה לקבל יותר כסף באירופה לשחק ובסין, הוא היה להגיד לסוכן שלהם שהוא מעדיף לשחק בישראל. So, נכון, money talks, אבל ישראל לשחקן זה אחרת משהו ממקומות אחרות שמתייחסים שונה לשחקנים זרים. עכשיו, גם בגלל החוזים הם לא במטווח ארוכים, אף סוכן לא חותם על שחקן לאורך זמן. לנו היה קבוצה שהחבר'ה היו ביחד עשרות שנים. אנחנו זכינו בגביע אירופה לא רק ב-77, גם ב-81 בסטראסבורג, גם ב-2001 בצרפת, גם ב-2004 פה בתל אביב. ניצחנו קבוצה איטלקית ב-44 נקודות בבית, שעד היום זה שיא של אירופה בגמר שקבוצה אחת מנצחת את השני. ב-2005 אנחנו ברוסיה, במוסקווה, ניצחנו, הרוסים הפסידו בחצי גמר, אנחנו ניצחנו בפיינל פור את טאו ויקטוריה, הספרדים. ב-2014 ניצחנו עם 10,000 בארץ שבאו למילאנו, איטליה, לעודד אותנו, יהודים באו מאירופה, מארצות הברית, ישראלים באו, יהודים באו לעודד אותנו, לא יומן, 10,000 איש במילאנו בכדוסל. עכשיו, בשבילי, נגיד לך, לא יכול להיות מסע חיים יותר יפה מה שאני עברתי את כל זה, ופתאום, ליום הולדת ה-60 של מדינת ישראל, אני מקבל מכתב לייצג את מכבי תל אביב בג'יימס נייסמית בסקטבול הול אוף פיים בספרינגפילד מסצ'וסטס, שליד הקבוצות הגדולות של הבוסטון סלטיקס, 11 אלופיות, ובין הלוס אנג'לס לייקרס, הפיעו, התחתי את הסרט, אני וגם מיקי ברקוביץ' ביחד, וחתכנו את הסרט שמכבי תל אביב, קבוצה ישראלית, בין הלייקרס, בין הבוסטון סלטיקס, שנתנו את התערוכה וכבוד על הכדוסל הישראלי, היה דבר מדהים. So, יש דברים שקשור למאני, לקשור לכסף, אבל יש דברים שקשור גם לכבוד. והייתי אומר, יש משקל. למנחל בנק חשוב לו לשלם עם הכסף. להרחוב, לחיים, לעסקים. הכבוד הזה הוא שווה לא פחות כשמסתכלים על הרזמה שלך, על ה-CV שלך, על מה עשית בחיים, על מה התנדבת בחיים. So, לא כל דבר זה כסף, אבל נכון, הספורט זה כסף היום. השחקן, המינימום סלרי ב-NBA זה $800,000, המינימום. השכר הממוצע ב-NBA זה בין 6 עד 8 מיליון דולר, הממוצע. אם אתה סטף קורי או לברון ג'יימס, השכר שלך 39-40 מיליון דולר בשנה. So, נכון, הכסף הוא חשוב, אבל, you know, יש משקל, אבל החוזים הם קצר, so הקהל שבא למשחקים, קשה להם לחיות הזיקה. אני צריך לבוא לאימונים הראשונים בכל שנה של מכבי, על מנת שאני אראה את הפנים החדשים של השחקנים. You know, זה מחלפים הרבה. לצערנו, היה לנו 7-8 שחקנים עם פציעות לפני שנה. לדעתי, היינו קבוצה שיכול ללכת לפיינל פור, ואני אומר, כל הכבוד, להנהלה של מכבי, הבעלים של הקבוצה, של גייסו
קבוצה עם התנאים של קורונה, שאין אפילו ליגה פה, רק גביע אירופה, אבל גייסו קבוצה שהיא לא זולה, היא קבוצה איכותית, לדעתי, אני ראיתי את זה לפי המשחק של היום וקודם, חסר להם את הכוח של, הם צריכים לדעתי להתחזק את זיזיץ' וגם את הנטר, או שייתן להם זה יותר זמן לחיות יותר חזק. שחקני חוץ יש לנו טובים, חצי פינה עם אלייג'ה, בריינט, בנדר אני חושב יגיע לחיות שחקן יותר טוב, הוא בא מהפיניקס סאנס 3 שנים, הוא היה במכבי כי נער ופיניקס סאנס לקחו אותו, 3 שנים אתה מתאמן ב-NBA, אפילו שאתה משחק מעט, אתה חייב לחיות שחקן הרבה יותר טוב. So, אני חושב מכבי יש את הנשק להצליח השנה, התנאים של קורונה אתה לא יכול לדעת, צ'סקה עם 3 שחקנים עם קורונה, מכבי מזל בינתיים הכל, הכל בסדר, ומקווה שימשיכו את העונה. אוקיי, אנחנו, הזמן ככה התארך, ואנחנו בשאלה האחרונה ככה, אם מישהו רוצה לשאול, רן, אתה רוצה לשאול? לא? מישהו רוצה לשאול פה שאלה האחרונה? אז אני אשאל... היי, כן. כן, אילן. היי, טל, תודה רבה על הזמן. אתה חושב שהשילוב של פוליטיקה בספורט וספציפית בכדורסל בארצות הברית זה משהו מדהיג? לי אני לא אוהב את זה. והם עשו עכשיו רייטינג של ה-NBA ירד הרבה, ואלן סילבר, אדם סילבר כבר הודיע שבשנה הבאה על המגרש ועל החוצות לא יחיה שום ייצוג של משהו קשור פוליטית. You know, לגבי העיתונות, לגבי הטלוויזיה, הם תמיד רוצים שחקנים בכירים לדבר. אבל אני גידלתי בתגופה שפוליטיקה בספורט לא הולך ביחד. כל החיים שלי בארץ, מתוך שחקן פעיל, אף פעם לא הצרתי איזה מפלגה שאני מצביע. אני מצביע כל שנה, אני משלם את דמי חבר של המפלגה כל שנה, אבל עד שגייסו אותי לקבל את התפקיד הזה ולקבל את התפקיד של שגריר רצון טוב שאני מייצג את כל המדינה, אז אף פעם לא הייתי זיהוי פוליטי. אבל ראש הממשלה גייס אותי ורוצה שאחרי המאמרה, עם כל היחסי ציבור, הוא שלא מספיק לחיות צבא חזק, את הקו הראשון הפך לחיות הסברה באוניברסיטות, בכל ללחם נגד הסטודנטים בכלל. זה נורא משהו שקורה היום לגבי אנטישמיות. So, דרך אגב, גם חבר'ה שמסיימים את הצבא, הם גם מצטרפים להסברה עם, you know, עם כל מיני קבוצות של לעזור ליהודים בארצות הברית, you know, לגבי ההסברה. זה ממש נורא, הם פשוט לא מבינים. ממש לא מבינים אותנו. You know, so זה את המצב של... ה-NBA לא יחיה כמו עם החוצות Black Lives Matter וכל המיני equality, כל זה. ומשהו שהפוטבול גם כן, הרייטינגס, ירד גם לגבי הצפייה בטלוויזיה, לגבי NFL. And so הם עושים, הם עושים מקשבות שנייה, הם מנסים אחרי הבחירות, בכלל אני חשבתי בארץ, זה, איך אומרים, כמו שאתה רואה את הטלוויזיה בפינותי, זה גול נפש, שכל אחד צורק אחד על השני, לא משנה את העמדות, מי שיגיד זה שחור, מי שיגיד זה לבן, בגלל שאיזה פוליטיקה. אנחנו צריכים לחיות עם אחד, וזה כואב לפתוח את העיתון ולראות את הדפים הראשונים בעיתון בכלל, יש לנו כל כך הרבה דברים חיוביים בארץ שקורה,
שעיתנו טלוויזיה, או מה הם עושים, זורקים לאנשים את, את, את הרע. So, פוליטיקה בספורט, לא. אני לא בעד, ואני רואה שגם הקבוצות, בעלים של הקבוצות, ובגלל הצופים, לא אוהבים את זה, וירדו את התמיכה של הצופים. So, NBA לא יכול להתקיים אם הם מאבדים את הצפייה בטלוויזיה. הם מקבלים לפחות $2 מיליארד לשנה, כל קבוצה, זאת אומרת, זה מתחלק לקבוצות, אבל לכל שנה, כבר 12 שנה חוזה. So, אם הטלוויזיה רואים שיש להם פחות צופים, שהם כבר ראו, הם כבר ראו את זה. הפלי-אוף של השנה, הרייטינג כל כך 68% פחות, המשחק השני עם לברון ג'יימס שפותח את הפה שלו כל שנייה עם משהו פוליטי, אנשים לא אוהבים את זה. בכלל, בארצות הברית זה מחולק, 50%, 50%. So, כשהוא מדבר צריך defunding the police, הוא מדבר על racism, כל הדברים האלה, אנשים לא רוצים שספורטאים להוציא דברים פוליטיים, הם רוצים לבוא, יש מקום שקט עם ראש שקט, הם יכולים לעודד את הקבוצה, הם לא רוצים לראות כל שחקן שזה דמוקרט וזה ריפובליקן, אני רוצה הריפובליקן הזה שיפספס את הסל, הוא יגיד אני רוצה את הדמוקרט הזה לשבור את הרגל, שהוא דמוקרט, אנשים לא רוצים את זה, הם רוצים לא לדעת אפילו מה הם מצביעים, הם רוצים לאחוב את הקבוצה שלהם. אוקיי, טל, אנחנו לקראת סיום, אז אני באמת רוצה להגיד לך קודם כל, המון תודה על הזמן שהקדשת לנו, ומעבר לזה אני רוצה להגיד לך תודה רבה על כל העשייה שלך, מבחינתי אתה גיבור ילדות, ולא רק גיבור ילדות, אלא גם גיבור עדיין על כל מה שאתה עשית וכל מה שאתה עושה למען המדינה, וכל הכבוד לך, יישר כוח בשם כולנו, כל הכבוד. קודם כל אני שמח מאוד בכלל, אני כבר רואה, לדעתי פחות על הקבוצה פה, אבל אני מאוד מגיש טוב שיכולתי לדבר עם קבוצה כמו שהחבר'ה שיש לך פה, אני יודע שהם מאוד ייחודים החבר'ה, הם מאוד רצינים, ואני שמח אם אמרתי משהו שיכול לעזור לכם, אבל כל הכבוד לכם על משהו שאתם לומדים ועושים, והדרך שלך איך לחיות הטוב יותר כשאתם מגייסים, כל הכבוד לכם. תודה רבה והרבה בריאות ושנה טובה, כל טוב. בבקשה, לילה טוב. לילה טוב. ביי, תודה רבה. תודה רבה, לילה טוב. תודה רבה. תודה, תודה, תודה. תודה רבה. תודה רבה.